לפעמים טיפשיות, לפעמים אנחנו נותנים לאפשרויות לבלבל אותנו, אבל זה נראה לי תמיד טבעי ואנושי. ואתם יודעים מה? זה היום הפעם הראשונה שאנחנו מנגנים את זה על במה. אז אנחנו קצת מתרגשים מזה, אני חושב. אבל אני מקווה שביחד איתכם זה תהיה חוויה ראשונה טובה ומיוחדת. אז זה שיר שנקרא מישהו פעם מתוך תקליט חדש. מישהו פעם אהב אותי ככה, לעלות על ספינה ל3 שבועות, אמצע הלילה שיכור מראשו, לקפוץ ולא יותר לשחות. מישהו פעם מצא אותי ככה, אני הייתי יפה והוא די צעיר, כתבנו מכתב, לא היה בזה פחד, שהכל אפשרי אם מספיק מנסים. מישהו פעם אהב אותי ככה, לכתוב על היד בצבעים לתמיד את ראשי התיבות של שמותינו ביחד, בתוך לב אדם עם פרחים. מישהו פעם רצה אותי ככה, לא היה לו אכפת מה אומרים אחרים, ואפילו שלא התאמנו ביחד הוא המשיך לנסות לכתוב לי שירים. מישהו פעם אהב אותי ככה, קצת בטירוף וזה היה לי נעים, מספיק בשבילו לקום וללכת, כשלרוב העבר נולדו הקשיים. מישהו פעם רצה אותי ככה, לכתוב לי מכתב של 20 עמודים ולתאר שם הכל על כשנהיה יחד בתיאור מדויק עם פרטים. מישהו פעם אהב אותי ככה, כמו שהיום כבר בקושי רואים, אבל אני הטיפשה לא רציתי לקחת את החיים שהציע, שרצה להגשים. אז מישהו פעם עזב אותי ככה ועלה מטוס למקומות רחוקים, ונשארתי ריקה משותקת מפחד שיהיה לי רק טוב ורגוע בפנים. השמיע לי מוצרט בתקליטים ישנים, ואני הטיפשה לא הקשבתי ללחן, כי רציתי לטעום מהכל בחיים.